באופנוע ים, מתקרבים אליו, אין אנשים באופנוע ים, קרב אליו רונן, זהו, תתחיל לעלות לפריקות רונן, תעלה בוא נחפש, אין אנשים באופנוע ים, עלה למעלה רונן, תתחיל לחפש, עולה, עוזי אני רואה אותם, יאללה, מול חרטום, מול חרטום שני אנשים, אתה רואה אותם מול חרטום? תן, תן גד, הנה מנופפים, יופי במרחק של חצי קילומטר מאופנוע, תשים לב. יופי. יופי. אני אבוא אליהם משם שהם יפלו עליו. בוא נרים אותם. מה? מה, נפלתם? לאט לאט הכל בסדר, נרים אותך, הכל בסדר.